אמא עליה שלום שכבה עם הידיים לצדדים, והראשים שלנו היו מונחים על הזרועות שלה, וככה בילינו לילה בכלא של יפו. כששאלתי את עצמי מה החוויה הכי חזקה שלי מתש"ח, זה השם הייתי נפגע מצלף. ואז שאלתי את עצמי, דבר ששאלתי אותו אז וגם בתור, מה הוא רוצה ממני? אני ילד, למה הוא מכוון אליי? יש פה חיבור שאני רק עם הזמן מוצא את הקשר. היו כמה תחנות בדרך שהפכו אותי לער לשינוי המעמד הלאומי שלנו כעם בשנים שעבדתי. כלומר, פתאום היה אכפת לי העם היהודי. בליבי מצויה פינת תודה לדודו דיין. הכרנו בהיותי חייל בסרט יד גלי צה"ל. כשערך את יומן תש"ח ביקשתי להצטרף ולהביא הקלטות וסיפורים מאותם ימים. המפגש עם דודו פתח לי למעשה את הדרך על עריכת רדיו. העיסוק שאהבתי ושאני אוהב יותר מכל עבודה אחרת שעשיתי בחיי. כיום, כשאני אוסף ומתעד את סיפורי הוותיקים כדי שישמרו לדורות הבאים, כאשר שמי כבר לא אומר דבר לאנשי גלי צה"ל ולמאזיני התחנה, באתי להתארח אצל דודו דיין ולשמוע את סיפורו. המשפחה שלי באה מסוריה, אבי מחלב, אמי מדמשק, הם הכירו שם, התחתנו בביירות, עלו לרכבת, הגיעו לתל אביב. אבי נפטר כשהייתי בן 3. והתמונה האחרונה שאני זוכר מאבי, זה שכשבאו לקחת אותו לבית החולים, גרנו אז בתל אביב ברחוב נווה שאנן, הייתי ילד, גררתי כיסא למרפסת כדי שאני אוכל לראות מעבר למעקה, עד שעליתי על הכיסא להסתכל, ראיתי דלתות של אמבולנס נסגרות, והאמבולנס מתרחק. זה כל מה שיש לי מאבא. אם אני רוצה לעשות את זה דרמטי, מיומיים לא קראתי אבא. אמי, שהייתה תופרת במקצוע, התאלמנה בגיל צעיר, הייתה כבר אם ל3 ילדים. משה אחי הוא השלישי, יש לי אחות באמצע. זהו, זאת כל המשפחולוגיה מבחינתי, מבחינת שורשים. לא ידעתי הרבה, ואז גם לא ידעתי לשאול, ולא היה גם את מי לשאול. הסיפור עם אבא שלי, סיבות פטירתו וכן הלאה, אפוף במסתורין, לא על ידי ילדים, לא על ידי ילדים. ולא העמקתי חקר. אז אני גדלתי בלי אבא, גדלתי כמו שגדלתי בתל אביב הקטנה של אז, בית ספר תחכימוני בדרום תל אביב, לא רחוק מקולנוע עדן של ימינו, היה. היו ערבים בקרבתנו. הערבים היו כל הזמן, לבית הספר היו באים רוכלים ערבים, כשהייתי תלמיד בעממי, ומוכרים לו, סמן, יא בסמן. אני לא יודע מה המשמעות של המילים, אבל מה שהוא מכר לנו זה חומוסים, עדיין בתוך התרמילים. והייתה לו עגלה עם כל החומוסים, הירוקים עדיין, כמו שנתלשו בשדה, היה לו שם איזה כלי שאיתו הוא הבעיר אש, והיה מעביר את העלים הירוקים עם התרמילים, עם החומוסים בפנים, צולה אותם ככה להבות של האש הקטנה שהייתה לו שם, היינו שלמים לו את החצי גוש, מה שלא יהיה, זה היה הקיוסק שלנו בבית ספר תחכימוני. כלומר, היינו בקרבה עם הערבים. הייתה כובסת שבאה לעשות את הכביסה, לנו ולשכנים, היה חדר כביסה על הגג בבית, והיא עלתה למעלה והייתה עושה את הכביסה ערבייה. ועם סבתי, הייתי הולך לשוק הכרמל שהרובם היו ערבים, היא דיברה איתם בערבית, כך למדתי אני את הערבית. גרנו בתל אביב ברחוב לילינבלום 35, פינת נחלת בנימין 58, צומת חשוב בשעתו, והיא הייתה בבית. לא רק שהייתה בבית, היא גם לא ידעה עברית וגם לא התכוונה ללמוד עברית.
ובאו אליה אחותה וביתה של אחותה, והן נפלו עלינו בעוצר הגדול שהיה בתל אביב, השבת השחורה, 4 ימי עוצר גדולים שהיו בתל אביב. ישבו 4 ודיברו בערבית וסיפרו לנו סיפורים. את הסיפורים אני זוכר עד היום, הבנתי את הערבית שלהם עד היום. לפני שנים לא מעטות, גלי צה"ל שלחו אותי, מטעם גלי צה"ל, מטעם משרד הביטחון, להקים תחנת שידור ישראלית בלבנון, שתתחזה לתחנת שידור של צד"ל, גלי צד"ל. השם הרשמי שלה היה סאוט ג'נוב, כל הדרום, ושם הצוות היה כולו לבנוני. לבנוני. אני הייתי בין המקימים, היו 2, איש מכל ישראל, שלמה אנברי, סלים קראו לכולם. הוא היה מומחה הערביסט, אני לא הייתי ערביסט, הייתי איש רדיו, ואני הייתי המנהלן שלו. כלומר, הקמת התחנה הייתה על כתפי שנינו, אני בצד המנהלי, אדמיניסטרטיבי, מכשירים, הקלטות וכל הציבור, הוא בצד התוכני. ויהי הצוות של לבנונים, לא ישראלים, והם היו הצוות שלנו, ועבדו. ואני איתם דיברתי בהתחלה אנגלית, כי לא הייתה לי ערבית. תוך כדי השהייה איתם, הערבית שספגתי עם הסבתא בשוק הכרמל לפני X שנים, עלתה מאליה. הגעתי למצב שבו יכולתי לספר בדיחות בערבית והם גם הבינו. אבל זה הכל בזכות הסבתא שדיברה עם הסוחרים, איכשהו למדתי אותה. עכשיו, הבריטים היו אויב, בעיקר המשטרה הבריטית. אתן דוגמה, באחד הלילות, אנחנו גרנו בקומה שלישית באותו בית, בנחלת בנימין, שמענו צעקות וריצה. אחי ואני רצנו מהר אל החלון לראות מה שקורה. שוטרים בריטים רדפו אחרי מדביקי כרוזים. לא יודע, אצל או לחי, או הגנה, אבל רצו אחרי מדביקי כרוזים. ואנחנו מהחלון רואים את שני הבחורים עם הדלי והזה, בורחים להם לאחת החצרות. האנגלים עצרו מהרכב, רצפו אחריהם באקדחים שלופים, ואנחנו ספונטנית לגמרי לא חשבנו על זה, אפילו אחי, משה ואני, אלוהים תגן עליהם, אלוהים שמור עליהם, על הילדים, על המדביקי הכרוזים. אנגלי רודף באקדח שלוף אחרי ילד מדביק כרוזים, אני הייתי עם הילד. הייתי נגד האנגלים. וכשאימא שלי, אחרי שהגיעה לארץ, ואנחנו בינתיים נולדנו, ואבי בינתיים נפטר, עברנו כתובות ממקום למקום בתל אביב של אז, ומתישהו, אני מניח שזה 46, 45, 40, משהו כזה בשנים ההן, כיתה ה', גרנו בדרום תל אביב. וכמו שאני יוצא החוצה, אני רואה ששוטרים בריטים עולים לבניין שלנו. אז הסתכלתי, משוטרים אתה תמיד מפחד, גם אם אתה לא גנב. אז ירדתי למטה והסתלקתי. כשחזרתי, התברר שבאו חיפשו את אמא שלי, שהיא הייתה בלתי לגלית, כי הגיעה לארץ לירח הדבש, משתקעה עם בעלה. לא היו רשומים בשום מקום, לא הייתה תעודת זהות או כלום. באו לחפש אותה. סיפרו לי אחר כך כשהגעתי, שכשהם באו, היא יצאה מהדירה שלנו, אז מהחדר, והלכה במסדרון בחדר מדרגות, היו כאלה, השוטרים באים מולה, שואלים אותה, איפה כאן גברת דיין? היא אמרה, תשאלו שם. הם הלכו לשם והסתלקה. יום אחד כמובן הזמינו אותה, ובידינו לילה בקישלה של יפו, בית הסוהר של יפו מול השעון. ו3 ילדים, אמא, הוכנסנו לכלא, על הצד של הנשים בכלא. אמא שכבה על השבטיח כלשהו, בצד הייתה איזה דלי או חבית לצרכים, ואמא עליה שלום שכבה עם הידיים לצדדים, והראשים שלנו היו מונחים על הזרועות שלה, וככה בידינו לילה בכלא של יפו, אצל אמא, אז בסוף נתנו לה ונסענו יחד לירושלים, יוצא את מה שצריך, אבל אלה הזיכרונות שלי מהימים ההם. ובין כמה היית? אם זה 45, הייתי בן 10, פלוס מינוס. אני אומר, היום זה קוריוז, אז זה דרמטי, אתה ישן בבית כלא, לישון על הרצפה, על מחצלת, ואתה שומע את פשש בתוך החבית בפינה, והאנשים שהיו שם לא כולם היו רבניות בכלא אנשים, אבל גם זה עברנו.
אני לא זוכר מה היה הרקע, שזה היה בשבת השחורה או משהו כזה, כשהילדים היו בבית, המשפחה, והיה עוצר, לא יוצא ולא בא במשך 4 ימים בתל אביב של אז, ומישהו מהילדים מהמרפסת, עם מישהו מהילדים בבניין ממול, אז לא זוכר את הפרטים, והבריטים הקפידו על העוצר, ופתאום דפיקות בדלת, פותחים את הדלת, עומד שם חייל או שוטר בריטי עם אקדח שלוף, זה מה שאתה רואה כשנפתח את הדלת, הוא נכנס פנימה ורוצה לבחון מי היו שם, מה יש שם, לראות מה קורה, אם הכל בסדר וכן חשד בנו, למשל. זה היה רגע מסמרר. אתה עומד מול השחור של הקנה, הלוע, והכל יכול לקרות, ואתה ילד. ואם היא כבר מספר את הדבר הזה, דודי היה באצ"ל. ויום אחד הוא בא הביתה מאיזה פעילות או לפני פעילות, והיה לו סטן בריטי. סטן שלנו היה קט מצינור, סטן בריטי היה מקט מעץ, ממש קט. והוא פירק על השולחן וניקה את החלקים, ושם אותו באיזה בוידם בבית וכן הלאה. ראינו בבית, אי אפשר ירים כולם בחדר אחד, לא יכול שלא לראות את הדברים. יום אחד באו אלינו אורחים באותם ימים, והם יושבים שם על הספות ומסביב ומקשקשים, ואני ראיתי איפה הוא מניח את הסטן. אז לקחתי כיסא, וטיפסתי אל הבוידם, והוצאתי משם את הסטנה של האצ"ל המפורק, וראיתי איך הוא מחבר אותו. מחביר את הקט, מחביר את המראה, מחזיר את המחסנית, ואני תופס את הסטן עם המחסנית בפנים, וברכת תראו, זה היה... משהו נורא. משהו נורא. יכולתי לחסל משפחה. רק כנראה שלדעתי על מה עוד מושכים. אז זה גם חוויה מהימים ההם שהנשק מוחבא היטב שלא יגלו, והילדים רואים הכל. ראיתי. וחשבתי שאני יודע פירוק והרכבה. אבל אני את הסיטואציה הזאת זוכר חם מאוד. המרפסת הבריטים, מולנו היו משרדי מס ההכנסה של השלטון הבריטי, ממש בבית ממול. שם היו מס ההכנסה, וקומה מעל זה הייתה משרדי העלייה של הבריטים. והייתי לצרף את הבניין. בית מול בית, כביש מפריד. הצד אחד של נחל בנימין, אני בצד שממול באותו מקום. לילה של אש ועשן ושוטרים וסירנות, הכל שם עלה באש, בעניין שלם. כן, סיפור טראומטי, אבל טראומטי בדיעבד, רק השכל תופס את הטראומטיות, את הרצח של יאיר שטרן בבית לחי בתל אביב, רחוב מזרחי ב', פינת רחוב אוריאל דה קוסטה. כמובן שהיינו כולנו דרוכים לחיפושי הנשק שעשו הבריטים בקיבוצים וביישובים, שזה הדבר נורא מבחינתנו. הראו את זה ביומני הקולנוע של אז, אחר כך בעיתונות. תראה, בימים ההם כסף לקולנוע לא היה. היו סרטים, כי בקולנוע עדן עבד. מה זה השפיע? השפיע. חלק מהבעיות שלי, הפרטיות, עם השפה האנגלית, זה מאז. לא רציתי ללמוד לדבר אנגלית. במקבילים תצא ליוצאי שואה שלא רציתי יותר לדבר גרמנית. היה לי דוד שהתגייס לבריגדה, היה בצבא הבריטי, והוא נפל בשבי של הגרמנים. נגמרה המלחמה, שבויים החזרו הביתה, הוא חזר לארץ. אני הייתי ילד בן 11 בערך, והייתה מסיבה גדולה בתל אביב בחצר של אחד הבתים. המון המשפחה באו לראות את האיש שחזר משם, וזה היה מאורע כזה, מאורע שישבתי לכתוב לו דברי ברכה לבואו. מה כתבתי אני לא זוכר. מה שאני כן זוכר, שהחצר הייתה מלאה בהמוני אנשים. וידעו שאני רוצה להגיד משהו, אז הביאו לי כיסא, עמדתי על הכיסא כדי שיראו אותי. והחזקתי את הדף וקראתי מה שהיה לי להגיד לו. והיית בערך בן 11. זה היה ב-46, הוא חזר לארץ. דרכו שמענו קצת סיפורי שואה, אבל הסיפורים, האווירה שהייתה בארץ הייתה כזאת, שזה העסיק אותי. והייתה לי מחברת בכריכה קשה. וישבתי לכתוב ספר על השואה. מה ההשפעה של בית הספר? אין לי מושג.
כי היינו בשיעורים, דיברנו, גם המורים, גם התלמידים, אבל אני זוכר בכ"ט נובמבר למשל, כלומר למחרת ב-30 בנובמבר, כ"ט היה בשבת, מוצאי שבת היה מהומה גדולה, ביום ראשון הגענו לבית הספר, היה מסדר חגיגי. ובדרך הביתה הלכנו ברחוב הרצל לאורכו לכיוון רחוב סלמה, שזה הקצה הרחוק של רחוב הרצל, לפני שמגיעים לאבו כביר. וראינו כבר בפינות של הרחובות, עומדים שני חבר'ה עם מכנסיים קצרים, כובע טמבל ומקל. רחוב הרצל היה חסום במספר המקומות משקי חול, שהמכוניות יכולות להתפתל בגלל הצלפים מאבו כביר. באבו כביר היה כפר ערבי. היום קוראים לזה גבעת הרצל. עזבתי כיתה ח' בבית הספר, לא סיימתי בית ספר עממי. משפחה שכדי להתקיים, והייתי שליח בחנות של מכשירי כתיבה, משם מרגיעים הזיכרונות הראשונים שלי מתש"ח. כי החנות הייתה ברחוב הרצל, לא רחוק מגימנסיה הרצליה, ואני כילד בתש"ח ראיתי את הכדורים הנוטבים מכיוון יפו לכיוון תל אביב למשל. אני לא שקלתי נכון, לא הייתי יושב איתך היום כצלף ממגזרת חסנבק בתל אביב מול הדולפינריום לשעבר. המסגד הוא לא לשעבר, הוא קיים עד היום. שם ישב צלף שטיפל בתל אביב, והייתי צריך לחצות לכיוון הים את רחוב הירקון, אבל הצלף יושב שם על זה ושמעו אותו יורה, זה היה לא סוד היה. וכילד הבנתי שאם אני ארוץ ככה, הוא עשוי לפגוע בי. חיכיתי בסבלנות, אוטובוס שחצה את הצומת. רצתי בצילו של האוטובוס לצד השני של הכביש, עליתי לאותו אוטובוס, נסעתי הביתה, הייתה ירייה, לא הייתה ירייה, זה לא יודע. אבל הייתי חשוף, ואני חושב שבזכות הריצה מאחורי האוטובוס, נתתי לעצמי הזדמנות להמשיך. כששאלתי את עצמי מה החוויה הכי חזקה שלי מתש"ח, זה השם הייתי נפגע מצלף. ואז שאלתי את עצמי, דבר ששאלתי אותו אז וגם בתור, מה הוא רוצה ממני? אני ילד. למה הוא מכוון אליי? גם אז ידעתי להבדיל בין הערבי שרוצה להרוג אותי, לבין הערבי שבא אצלנו הביתה ומוכר לנו את הירקות, ואשתו הכובסת עושה לנו את הכביסה על הגג. אני זוכר חוויה די חזקה שהייתה, לא מלחמות, לא גבורות ונצורות, אבל באותם ימי מלחמה, עוד לפני שהיא הסתיימה, אחי ואני באחת השבתות החלטנו שאנחנו רוצים לבקר קרובי משפחה שגרים בראשון לציון. אנחנו גרנו אז בתל אביב. הדרך הייתה לא קלה, דרך ארוכה, מנחלת בנימין להגיע עד גבעת הרצל, משם ללכת ברגל לראשון, לא סיפור פשוט. ויצאנו ללכת, הדרכים, כביש ישר אין לך בעיה, כלומר אין סכנה של תאייה, אבל התקופה הייתה תקופה חמה. סוף מלחמת העצמאות בצד של תל אביב, כפר סלמה נכבשו וכן הלאה, הכפר יזור שגבה לי מקווה ישראל היה עדיין כפר פעיל, אבו כביר היה כפר פעיל, והיינו צריכים ללכת, הלכנו אחי ואני, שבת בבוקר, מתעניינים לנו בנחת, מגיעים לצומת חולון. היום זה קצת מוזר לומר שבצומת חולון היה מפעל לספירט, שהיה עמדה קדמית של ההגנה להגן על מבואות תל אביב. צומת חולון, לא מי יודע איפה. הגענו שם, הלכנו ברגל הלאה, הגענו לבית דגן. פנינו ימינה, דרומה לכיוון ראשון לציון. איך עברתם את אזור? לא היה גבול. ללכת באזור זה היה מסוכן. היום אני יודע שזה אזור, אז לא ידעתי שזה אזור אפילו. אנחנו הולכים, חוצים את השער של מקווה ישראל, ממשיכים ללכת הלאה מזרחה, מגיעים לכפר ערבי. עדיין עשן מתאבך פה ושם בין האבנים, אחרי שכבשנו את הכפר. אבל הערבים יכלו לחזור אל הכפר, אחרי שהוא נכבש, לבוא לקחת דברים מהבית, או שאתה יודע מה, סתם לערוב לזה יהודי שעובר שם, לך תדע. 2 ילדים, אני הייתי בן 13, אחי בשנתיים בן 11, ואנחנו הולכים לבד. ועוברים את הכפר, אפילו לא עלה בדעתנו לפחד ממה שקורה לנו. הגענו בשלום לראשון לציון, ומצאנו את הבית של הקרובים, ובילינו שם את אותו יום, אכלנו צהריים, לפנות ערב החלטנו שחוזרים הביתה שוב ברגל, אלא שבינתיים התחיל להחשיך. ואנחנו הולכים מראשון לציון דרומה לכיוון בית דגן, כדי שם לפנות מערבה לכיוון תל אביב, ונהיה כבר לילה,
באזור מלא פרדסים, חושך אתה לא רואה אף אדם, לא רואה אור, ושומע את היללות של התנים מסביב, ושנינו הולכים ומסתכלים בעיניים של מי יודע מאיזה פינה יבוא עלינו אבו לילה, כן, גיבור ערבי, או הג'ילדה. בקיצור, בדרך ממש כבר פחדנו. עברנו ליד פתח של בית חרושת שהיה שם, בית חרושת עוקבה לסכני גילוח, הייתה שם דלת ברזל גדולה, דפקנו בזה, מישהו פתח למעלה חלום מהילדים, אתם רוצים? אמרנו, פתח לנו את זה, קיבל אותנו שם ללינה, שאל אותנו, ההורים יודעים? אמרנו, לא. אז הוא ביקש את הפרטים, אמר שהוא מתקשר למשטרה, שילכו אלינו הביתה, ויודיעו להורים שאנחנו בידיים בטוחות ושנעבור בבוקר. וזה מה שהרגיע אותנו, ונשארנו שם לישון. על מה ישנו? לא זוכר, מיטות לא היו בטוח. השכם בבוקר, שכבר התחילה שוב תנועת האוטובוסים של ימי ראשון בבוקר, הוא הוריד אותנו למטה. אני מניח שהוא שילם על הנסיעה, אולי דיבר עם הנהג, אני לא יודע מה היה שם, הכל הגענו הביתה. אמא שלי לא ידעה דבר, לא ידעה שום דבר. הייתה פקעת עצבים, הילדים מופיעים. כל כך שמחה שלא נזפה ולא צעקה ולא אימה. עברנו את החוויה הזאת איכשהו בשלום, אבל אני חושב על המצב הלא ברור של מלחמת העצמאות, של אלה נמצאים בתוך אלה, הם בתוכנו, אנחנו בתוכם, ושני ילדים הולכים, ולך תדע איך זה יכול היה להיגמר הסיפור. יכול שלא היינו נפגשים היום, סיבה נוספת, לצלף מחסנבק, למשל, אבל זה סיפור אחר. את הכיתה ח' שלי עשיתי בבית ספר ערב, והמשכתי בתיכון ערב, ושם למדנו. וכשאמרתי למדנו ברבים, גם חווה, אשתי, היום למדה שם, ואני אגיד לך, אם מצא חן בעיניי, אז התחלתי איתה. זה קורה מדי פעם. אני יודע, כן. רק לא ידעתי שזה יימשך עד היום. בזמן שהייתי תלמיד בתיכון, הגדנ"ע חיפש את הנערים העובדים, כלומר אלה שלומדים בבתי ספר ערב. ואנחנו היינו שם גם. כי היא למדה באותו בית ספר שאני למדתי. ושם היו פעולות של גדנ"ע. כנראה עשיתי את הרושם הנכון, ואז המפקד המליץ לי ללכת לקורס מ"כים של הגדנ"ע. ואז בעיתון במחנה גדנ"ע הייתה מודעה שמחפשים כתבים. שלחתי את המועמדות שלי, קיבלו את המועמדות שלי, הייתי כתב צעיר של במחנה גדנ"ע, מאחר שכשהייתי תלמיד בתיכון, היו לי כנראה כישורי משחק. לא שייקספיר, אבל כשהיינו בקורס מ"כים גדנ"ע, הפכנו, החבר שלי איתן לב, ואני, ואחר כך הצטרפה עוד בחורה טובה, הפכנו לצוות תוואי של הגדנ"ע, והופענו. וההופעות היו מוצלחות. וכאשר התגייסנו לצה"ל, ואני שובצתי בחיל תותחנים, אז מפקד הגדנ"ע טרח כדי להעביר אותי לגדנ"ע, כדי שאפשר יהיה להקים שם את להקת הגדנ"ע, והייתה פעם להקה כזאת, ימי הלהקות הצבאיות. והעלינו מחזמר, סמוך על הדודה שכתב את דן אלמגור בשעתו, והצגנו אותו בהצלחה רבה, עד שמשה דיין הרמטכ"ל ראה את ההצגה וביקש להוריד אותה, כי היא הייתה יותר מדי אמריקנית, סלונית, בת הזמן. אז הורידו את הלהקה, היא פורקה. הלהקה פורקה, אז אין לי מה לעשות. אז אני חושב במפקדה של הגדנ"ע בשייח' מוניס בתל אביב, על איזו מדרגה כזאת, לא עושה כלום, כי לא היה לי תפקיד. ואז מאחד החדרים יצאה כתבת של עיתון למתארים במחנה גדנ"ע, העיתון המנוקד לנוער עולה, ושאלה אותי אם אני יודע לחבר תשבצים. הייתי אז בגיל שכל דבר אני יודע. אמרתי ודאי. וישבתי לחבר תשבצים. ואז שאלו אותי אם גם יודע לצייר, והתשובה הייתה כנ"ל, ודאי. והתחלתי לצייר עיטורים לעיתון. ולא רחקו הימים שהפכתי להיות סגן העורך של עיתון למתארים במחנה גדנ"ע, ועבדתי בנושא הזה עד שהשתחררתי מהצבא. לפני שהשתחררתי מהצבא, פנה אליי מישהו שלימים הוא יהיה פרופסור ירמיהו יובל. ואני הולך ככה בחצר של פיקוד הגדנ"ע, ואומר לי, דודו, תגיד, אתה מוכן להחליף אותי? שאלתי עוד למה? הוא אומר, יש תוכנית בגלי צה"ל של חץ וקשת, המיקרופון לרשות הגדנ"ע, והוא שואל אותי אם אני מוכן להחליף אותו.
התשובה הייתה ברורה כמובן. ככה נכנסתי לגלי צה"ל. קיבלתי את החצי שעה השבועית שלי, חץ וקשת, המיקרופון רשות הגדנ"ע, זה הייתה הכותרת, וכל שבוע הייתה לי חצי שעה תוכנית. איזה שנים זה היו? 55 ומאז, עד שנפגשנו. אני זוכר את התוכנית הזאת, נדמה לי גם כמאזין ובטח כאיש ארכיון גלי צה"ל. שעבדת עם... כן, שם נתקלתי בטח. בגלי צה"ל, דרך התוכנית הזאת שעשיתי, קודם כל התנסיתי ברדיו בצורה הכי טובה שיכולה להיות. כי ציוד לא היה, הטייפים היו עובדים רק על חשמל, אין סוללות, אז אתה לא יכול להקליט במקומות חופשיים. הייתי למשל באיזה אירוע שהיה בג'ליל, מחנה גדנ"ע בשעתו, וקשרתי את המיקרופון למקל של מטאטה. הייתי על רצפת האולם, על הבמה מישהו דיבר, ואני עם המוט הייתי מקליט אותו, וזה שעונה לו, ומקליט אותו, וזה... מזיז את המיקרופון. כן, כי זה מה שהיה. מה שכן, חוסר אמצעים הפך אותך מומחה לרדיו. כי עשיתי כל מיני תסקיטים, המון תסקיטים, עם מוסיקת רקע ועניינים, משהו נגיד כמו ההסקטים של היום, להבדיל מיליון הבדלות כמובן. הגעתי לכתיבה ודיבור. לשמחתי, עשיתי עבודה טובה, ואז מפקד גלי צה"ל של אז הטיל עליי משימות לגלי צה"ל בלי קשר לגדנ"ע. מי זה היה? דן בוהם, סגן אלוף דן בוהם. סליחה, לפניו היה בנו צור, דמות מיתולוגית. אז אני הגעתי בימיו של בנו צור, ואותו דן בוהם קיבל אותי, והוא כל כך היה מרוצה בעבודה שלי, שהוא אמר באחת הישיבות שהיו עם קצין חינוך ראשי, שמצער אותו שפרילנסר של גלי צה"ל מקבל בעיתונות את הביקורת הכי טובות. וככה הכנסתי לגלי צה"ל. ועשיתי סרט תוכניות, הגדנ"ע כבר נגמר, אני המשכתי עם גלי צה"ל, במחנה עצמו, כן. או המשכתי הרבה גם אחרי שהגעתי לגלי צה"ל. בגלי צה"ל ובמחנה. ובמחנה ישב בבניין של גלי צה"ל ביפו באותו בניין. למעלה. למעלה, כן. והייתי יושב בחדר המערכת של במחנה, עם הכובע של במחנה, ויוצא לבניין עצמו, ושם אני הייתי גלי צה"ל עם כל הדברים האחרים. ניהלתי את התוכניות הצבאיות ואת יומן גלי צה"ל. אז ערכתי יומני חדשות של צה"ל, חדשות של הצבא. כן, כמו שגלי צה"ל יועדה להיות. גלי צה"ל נוסדה בשביל זה, אבל היא לא הייתה בשעתו חדשותית, היא הייתה חינוכית. את יומן הפתיחה של מלחמת ששת הימים, השיטור הראשון של גלי צה"ל שיטור בנושא הזה, ואני ערכתי את החדשות אז, אני הגשתי, אני כתבתי, הכל עבר בשלום. רק טעות אחת עשיתי ואני מצטער עליה עד היום. השאיפה לדייקנות ולחומר נקי כמו שצריך, חתכתי את הגמגום של אשכול. היום גם אני עושה, ובצדק. זה לא יתקבל על הדעת. אבל לשדר את זה, ערב מלחמה, ראש הממשלה שלך מגמגם. אבל כל ניהול המלחמה, שידורי המלחמה, אני עשיתי. 68, זו הייתה הצעדה הראשונה אחרי מלחמת ששת הימים. ובאו שידורי הצעדה, צעדת 4 הימים בשעתו, וצריך לשדר אותם. ואני הייתי מי שארגן את השידורים האלה. כי אתה למדת את המסלול של הצעדה, כדי לשדר משם צריכים לשלוח ניידות לראות איפה יש לנו קשר לאולפן, כדי לשדר אותן נקודות, לבדוק שיש דרכי גישה לאותו מקום שאפשר להקליט את הצועדים, שהרכב יכול להגיע וגם לחזור על צירים, שלא הצירים שעליהם צועדים החיילים. מי שהיה שם, זה היה כל הארץ שלך. כן. וצריך לנהל את לוח הזמנים של זה. ואני עמדתי בראש הצוות שארגן היה לי שותף למען ההגינות, יאיר אלוני, שהוא היה גם כן בחור לעניין, ושנינו עשינו את העבודה הזאת של השידורים. בקיצור, השיא של שידורי הצעדה היה השידור של המצעד בירושלים. זה היה הטופ. ואז מגיע היום של סוף הצעדה, וצריך לשדר את המצעד ממרפסת בית העם בירושלים, ובמילואים שלנו היו צחי שמעוני וחגי פינסקר, אבל היה להם תנאי. הם מוכנים לשדר את זה, אבל הם שדרו רבע שעה, חצי שעה ואת ההפסקה, ועוד רבע שעה, חצי שעה וכן הלאה, כי המצעד יכול להימשך שעתיים, ואין מה להגיד שעתיים. ואני ישבתי אז בירושלים עם יאיר אלוני, הקו-פרטנר שלי,
ואמרתי לו, אין דבר כזה להפסיק את המצעד, המצעד זה השיא. אי אפשר, אתה יכול לקטוע אותו. לשדר אותו רצוף. בשניים לא רצו לשדר רצוף. אמרתי, תן לי. אתה יכול? אמרתי, אני יכול. אתה בטוח? אמרתי, אני יכול. הסכים, לשמחתי. אבל זה היה משקשק. ושידרתי את המצעד. והשידור היה מאסטרפיס. שהוא אמר כן, אז שעות עושות את שלהם, אתה מתכונן, אתה עולה לבניין בית העם בירושלים, שמשם הייתה מרפסת, שמשם שידרתי את מה שקורה בכביש, למטה. צעדים כבר שומעים, מתחילים להתקרב הצעדה, והשידור עומד להתחיל, ואני עומד שם, אז דודו, קדימה, ואני שומע בשידור, יפו קוראת לי. אשתי הייתה איתי באותו יום, והיא שמעה על הכוונה שלי. כשאני עוד התארגנתי למעלה למרפסת, היא נעלמה לי זמן, חזרה עם פרח ציפורן אדום גדול, נתנה לי אותו, שם לי אותו בדש הבגד, נשיקה, סע. ואני תולה במחווה הזאת את זריקת האומץ האחרונה שהייתי זקוק לה, כדי לעבור את המצעד הזה בכיף. אחר כך הייתה ביקורת עליי בעיתונות, על השידור הזה, שזה היה שידור. ואני זוקף את זה במידת לא מעטה לתפיחה האחרונה, ברגע המתאים. זה היה משהו, כלומר, בזה פתאום קיבלתי את הביטחון, באתי לתחנה לגלי צה"ל, כבר חיכה לי שם, לקח כמה שעות, הייתה מגיעה מירושלים תל אביב בימים ההם, עציץ גדול עם פרחים, מישהו מהמאזינים שלח לגלי צה"ל אליי. היו זמנים. קיצורו של סיפור, איך אומרים, קניתי את עולמי, הייתי השדר הראשי של גלי צה"ל, וזה אתה יכול ללמוד בתוך הסרטייה, של מפגני הצניחה ומפגני חיל האוויר. היה יום הפלמ"ח ויום ההגנה ויום הלח"י ויום האצ"ל ויום הכבאות ויום קרן קיימת, המון ימי שידור. זה עשיתי רוב השנים, אבל מה? יש פה חיבור שאני רק עם הזמן מוצא את הקשר. היו כמה תחנות בדרך. שהפכו אותי לער לשינוי המעמד הלאומי שלנו כעם בשנים שעבדתי. כלומר, פתאום היה אכפת לי העם היהודי. כשהצד הלאומי חשוב לי, של העם שלנו. וכשהצד הזה חשוב לי, בו עסקתי. לכן גם רציתי לצאת לשליחות עלייה. הנושא הזה חשוב לי. והלכתי, הגשתי מועמדות לסוכנות, להיות שליח עלייה. נשלחתי מטעם הסוכנות להיות שליח עלייה באנגליה. באיזה שנה? 78 עד 82. הייתי שליח אחד מתוך 6, העליתי הכי הרבה אנשים. אני לבדי מול כל 6 האחרים, למשל. ועשיתי את זה, למרות שהאנגלית שלי הייתה לא טובה, נעשו לי רעיון עיתונאי בשבוע הראשון שהגעתי. לפעמים זו החלטה של רגע. החלטה ספונטנית לחלוטין. כלומר, אתה לא מספיק אפילו לחשב אם אתה עושה נכון או לא נכון. שהזמין אותי לאספה של BAM, British Aliyah Movement, שאני ביקשתי, עוד לא, אל תשלחו אותי, ועם אותו נורא פעיל, אמרתי, מה אני עושה, איך אני יוצא מזה? נגזר עליי, הלכתי. הוא אומר לי, אם יש לך מה להגיד, תגיד. עזוב את האנגלית. הגעתי לדירה ששם התכנסו כולם, זה נעשה בבתים פרטיים, הפגישות האלה. בית עם הקוטג' כזה, עם המדרגות הקומונה, ישבו על המדרגות, כולם צפוף, מלא אנשים. ואני צריך לדבר איתם, ואני פגישה ראשונה של שליח חדש, שמגיע לפה, וגורלם תלוי בשליח. אם אני אבין אותם, אם אני אמצא שפה משותפת איתם, אני צריך, האיש ששולח אותם מהבית למדבר, מה אני אומר להם? ואז נתתי להם דוגמה. ככה הברקה תוך כדי דיבור. זאת יום אחד נסעתי לאילת, ואני נוסע בדרך הערבה, והאוטובוס עומד באיזה חניה, וראינו מתחת לעץ יושב איזה ערבי בדואי, שומר על העדרים שלו. ואני הסתכלתי לערבי הזה, ואני אומר להם, אמרתי, אלוהים אדירים, אתה אדם, אתה נזר הבריאה. אתה קיבלת את היכולת לחשוב, יכולת לדבר, יכולת לבטא דברים. על מה הולכים חייך? על לשמור ששום זאב לא יטרוף את העדר? זה התכלית של החיים שלך, לשם ככה אתה בעולם.
ורמזתי בעקיפין שאנחנו בתור עם שיש לנו, הבאנו לעולם את מה שהבאנו. מה אנחנו עושים פה באנגליה? אנחנו סתם, זה לא זה. יש לנו אפשרות לשנות. הם הבינו את העניין, אבל כשבאתי לספר את זה, הוא יושב וגדל את העז, איך אומרים עז באנגלית? לא ידעתי. When he said with his animals, how you call it, you help me. והם הבינו, וצחקו, ובאותו רגע קניתי את כולם. אני הייתי במצב שבו, אני גם לא מתפלא על כך, שכשהלכתי ביום העצמאות, לחגוג את יום העצמאות בבית כנסת רפורמי, כותרת בעיתון המקומי של מנצ'סטר, והעיתון היהודי, של הקהילה היהודית שם, כן? Jewish Gazette, והעיתון כותרת, Why Diana attended Reform Shul. כותרת ראשית, מתחת ללוגו של העיתון. האירוע לא חשוב. אבל עצם העובדה שכותבים Why Diana attended, זה עושה אותך חשוב, אם אתה רוצה או לא רוצה. וכשעמדתי לפרוש, והעורך הראשי של העיתון השני, Jewish Telegraph, כותב, He did it his way. האנגלית שהייתה כזאת, שהבנתי מה פחות או יותר מה הוא דיבר, אבל שאלתי את המזכירה, It's good? ואתה אומרת, זה פנטסטיק. חביבי, עשית את זה נכון. אתה שאלת אותי לגבי איך אני התייחסתי לדברים שהיו אז בארץ, המנדט וכל הסיפור. ומבחינתי, הנקודה הזאת רגישה איתי עד היום. זה מדבר על מה שקרוי עם ישראל. אין לי ספק שהחוויות של הימים ההם, מבחינתי, עיצבו את התחושה שמה שעם ישראל עשה אז, זה דבר שלא יאמן, אחרי כל מה שעברנו. וזה חשוב לי מאוד. וחשוב לי מאוד לדבר על זה, וחשוב לי מאוד לשמור על הקשר של העם ישראל בתור עם אחד, והצעתי לגלי צה"ל לעשות תוכנית שנקראת פה ושם, זה עלינו ועל הקהילות היהודיות בעולם. תוכנית שבועית. גם רציתי לדעת מה קורה אצל הערבים בארץ, או מה קורה בפריפריה. ואז הצעתי תוכנית הדשא של השכן. שזה על הערבים? גם על הערבים, גם על היישובים אצלנו. מה קורה בכל היישובים? כי אנחנו עוסקים בגוש דן בעיקר, במרכז. מה קורה בפריפריה? ואמרתי שהעניין הזה של עם היה חשוב לי, ולא במקרה, שוב צירוף של מקרים, שפרצה מלחמת יום הכיפורים. ואז אני הייתי עם זה. בסוף מלחמת יום הכיפורים, עשו טררם גדול בבנייני אומה בירושלים, סיום גדול של העניין, ואני הייתי אז במחנה, המיקום שלי היה עורך משנה, וניהלתי בעיקר את הכתבים שעסקו בענייני צבא, וההכנה לטקס של הצל"שים המרכזי שהיה בבנייני אומה בירושלים, במחנה אנחנו הצענו, והם קיבלו את ההצעה שלנו, להוציא גיליון מיוחד של במחנה עם כל סיפורי הצל"שים. והיו 251 בעלי אותות, והגייסתי את כל הצוות של במחנה, ואלה שמסופחים אליו. במשך ימים מעטים אספנו את הסיפורים ואת התמונות של 251 הצל"שים, ויצא גיליון מיוחד שהיה מוכן, כשבאו אנשים לטקס, היה בכניסה ערימות של במחנה, וכל אחד קיבל את גיליון הצל"שים. כי זה היה עבודה... לא יאמן לאסוף את האנשים לרוץ בכל הארץ, עם תמונות, עם סיפורים, ולכתוב ולצרף, לא יאמן. זה היה טירוף, אבל עשיתי את זה. ואז ביקשו ממני, או הציעו לי וקיבלתי, לכתוב את ספר מלחמת יום הכיפורים לענף היסטוריה. והייתי שם אצל ראש ענף היסטוריה, הראו לי את החומרים, מה צריך לעשות, מה לעשות. במחנה השאיל אותי לעבודה הזאת, יצאתי מהמערכת, ישבתי בענף היסטוריה בקריה, ושם אספתי את החומר וכתבתי מה שכתבתי. חזרתי לגלי צה"ל, עשיתי את העבודות שלי, זה הולך וזה בא, שינויים, עניינים. חלק מהזרים אתה יודע כי היית כבר שם. התחלתי ביומן תש"ח, שזה היה תוכנית יומית, סיפרה מה היה באותו יום בתש"ח. כן, זה יומן תש"ח הוא מאוד משמעותי עבורי. למה? כי אז אמרת לי, לך תעשה על ניצנים. לא ידעתי איך לעשות. שם היו הרבה סקופים. אספתי מתוך השידורים של גלי צה"ל, תוכניות של גלי צה"ל, סיפורי תש"ח, רשמתי אותם. רשמתי בסרט מספר X, בדקה ככה וככה, ינקל מספר את הסיפור הבא, ורשמתי גם מה הסיפור. כל הזמן אספתי. חלק מהדברים גם יזמתי. הזמנתי אנשים,
היה פעמיים יומן תש"ח. היה אחד מוקדם, וחזרתי על זה אחר כך, כי התוכנית עושים מדינה, שכדי לעשות אותה, שהגיעה שנת ה-40, מה אתה עושה? איש לא ביקש ממני משהו מוגדר, אבל הבנתי שנת ה-40 צריך לעשות משהו מיוחד. ועלה בדעתי לקחת את היומן תש"ח, ולהפוך אותו מתוכנית של פינה, ששודרה מה היה היום ב-48, להפוך את זה לתוכנית שבועית של 60 דקות, ולעשות את זה שבוע, מה היה באותו שבוע לפני 40 שנה. זו הייתה עבודת פרח. אבל הקושי היה לאסוף את המידע, לבדוק מה יש לנו בסרטייה של גלי צה"ל, ושם אנחנו ביקשנו. מה יש בסרטייה של גלי צה"ל בתוכניות שונות שהיו, והיו המון תוכניות צבאיות. אני הייתי אז גם ראש המחלקה לתוכניות צבאיות בגלי צה"ל. בתש"ח קיבלו 12 לוחמים את אות גיבור ישראל. ואני נאמן לקו שלי לספר מה קרה באותו יום. והנה מתישהו בסוף ינואר, ראשית פברואר של 48, לוחם בחטיבת קרמלי בשעתו, יאיר רחלי שמו, קיבל את אות הגבורה. על מה? כשהייתה התקפה שלנו על שפרעם, ושפרעם התנגדה כהוגן, והייתה שם עמדה על אחד הגגות, פגעה בהמון אנשים שלנו, ואי אפשר להתקדם עד שלא תשותק העמדה. וכתוב בכתב הצל"ש, שיאיר רחלי זחל והשחיל רימון לתוך העמדה, המקלע שותק ואפשר לחלץ את הפצועים ואת ההרוגים. על זה מקבלים אות הגבורה. מול עמדה יורקת אש, צלצלתי ליאיר רחלי הביתה. מרמה את הטלפון אשתו. אפשר לדבר איתו, הוא בעבודה. אפשר לשאול למה? כן, אני גלי צה"ל. תשמע, אני אגיד לך, הוא עובד, זה בסדר. אתן לך את המספר שלו. אבל תדע לך שהוא לא ידבר. למה לא ידבר? אם הוא ירצה, הוא יגיד לך. הפתיחה הזאת שלה אמרה לי, יש פה סיפור. למדתי שוב את מה שיכולתי ללמוד על הקו, כדי שאם תהיה שיחה, הוא יספר. אני מצלצל אליו, הוא עונה לי, מדבר. הצגתי לו את שמי, מה אני עושה, מה אני רוצה. הוא מכיר, תדעי שתדבר עם, הוא הזכיר את א', ב', ג' וד', אנשים חשובים מאוד במערכת הביטחון באותם שנים, ראשי תעשייה הצבאי, באמת, פיגורות אחד. ואני אומר לו, סליחה, אם חלילה היית נהרג אז הייתי פונה לאחרים שיספרו את הסיפור שלך. אבל אנחנו מדברים זה עם זה. למה אני צריך שאחרים יספרו עליך? ספר אתה. הוא אומר, אני לא יכול לספר. שאתה למה אתה לא יכול לספר? הוא אומר, כי הסיפור שלי הוא בלוף. אמרתי, לא היה? לא, הוא אומר, זה היה. אבל מה שכתוב לא היה. אז איך זה נכתב? אמרתי לו. סיפרו אז כל מיני סיפורים. הסיפור שלי היה הכי יפה. הוא אומר את זה בקולו. הוא מוקלט. אתה מקליט אותי? אמרתי לו, לא. זו לא הייתה אמת. אבל רציתי שהשיטפון יימשך. אחרי שנגמרה הקלטה, רצתי למוטקה נאור, היה אז מפקד גלי צה"ל, ואני מספר את מה ששמעת עכשיו. הוא אומר, הסיפור שלו הוא בלוף. שואל אותי מוטקה, מה אתה חושב לעשות עם זה? אמרתי לו, למחוק את זה. שאל אותי, למה? אמרתי, אם משדר את זה, לא יאמינו לשום סיפור מתש"ח. אם בזה בלפנו, הכל אפשרי. הסכים אותי. היה מכשיר שאתה הכרת אותו בוודאי, הארייזר. ברור. לקח את הסרט, אצל מוטקה בחדר. שמתי על השולחן, מחקת את הסרט? לא השארתי כלום. שטות. שמור את זה אחרי 50 שנה. לא רציתי. אמרתי, לא עושים דבר כזה. אתה, בעניין זה, אתה הורס מיתוס שלם. מה התברר לי? לאחר זמן. הנושא הזה הציק לו. הוא כתב ספר. מסעו בסמך א', המסע. סין א', כן? מסעו של רוכב האופניים. ושם הוא כותב. הסיפור שלי היה סיפור יפה, ואבא שלי היה מאוד גאה בי, והוא פרסם, ולמען כבודו של אבי והנאתו, שתקתי, אבל הסיפור לא היה. ואז אמרתי לעצמי, דודו טמבל. כשהוא אמר את הסוד שלו לעיתונאי, הוא ודאי ציפה שאתה תפרסם את זה. ואתה נעבך לא פרסמת, כתב את הספר ופרסם את זה בעצמו. ושמחתי שלא פרסמתי.
כי לו הייתי מפרסם, זה היה מכה גלים, הספר שלו לא שמעת עליו לפני ולא תשמע עליו אחרי. כי אף אחד לא קרא אותו. ואף אחד לא קרא אותו. מה הדבר הכי משמעותי בחייך בתחום העבודה העיתונאית? שאתה הכי אוהב אותו. אחד השיאים שלי, וגם על זה קיבלתי את פרס סוקולוב, זה היה עושים מדינה. זה היה, איך אומרים, ללא תקדים בהיסטוריה של הרדיו. לקחת מלחמה שנמשכה 1.5 שנה, ולשדר, והתוכנית שודרה 2 כל מוצאי שבת אתה מספר מה היה באותו השבוע הקלנדרי לפני 40 שנה. כל שבוע, שעה תוכנית, עם הקולות של האנשים שעשו את אותו שבוע. הם מדברים מה היה אז. זה היה לפני 40 שנה. על התוכנית הזאת קיבלתי לא רק את פרס סוקולוב, אלא גם את פרס הרצל מטעם הכנסת, גם את פרס יאיר מטעם ארגון לח"י. כלומר, לא היה דבר כזה בהיסטוריה של הרדיו. במילים אחרות, אם אתה תיקח את 108 התוכניות של עושים מדינה, ותשדר אותם ברצף, אתה מקבל תיעוד קולי של ההיסטוריה, של המלחמה ההיא. והדבר השני שהיה מבחינתי פיצוי על שנים של אכזבה בתוך העבודה בגלי צה"ל, החתיקה שם, לא מעט, שבגין אמר לא יכול יותר, והסתגר ולא אפשר לראיין אותו. העיתונאי היחיד שהוא הסכים שיראיין אותו הייתי אני. אני לא רפי רשף, ולא דן מרגלית, ולא נחום ברנע, ולא כל השמות של המראיינים המקצועיים. אני אחד בתחנה שכוחת עד גלי צה"ל, שוליים של כל ישראל. והוא הסכים להתראיין רק אצלי. ומהמרורים שהיו, באחת בגלי צה"ל, את הסיפור קיבלתי ברגע שנודע שאני מראיין את בגין. וכל האולפן התמלא באנשים, ראש על ראש, ראש על ראש, ראש על ראש. אז אני הייתי הרעיון היחיד שהוא נתן לעיתונאי איזשהו, בארץ או בעולם, ברגע שהוא שקע איך לקרוא לזה, ההסתגרות שלו. אז זה מבחינתי היה שיא. למה זכיתי? אני לא חירותניק, אני לא ליכודניק, אני לא הייתי באצ"ל. זה לא קשור אליי בכלל. אבל התייחסתי אליהם כמו שמתייחסים אל מי שעשה את העבודה. הם והלח"י עשו את העבודה. גם הם והלח"י. שידרתי המון ימי הגנה ופלמ"ח, ושידרתי גם ימי אצ"ל ולח"י. ולא במקרה קיבלתי גם את פרס יאיר מהלח"י, כי השערים היו נעולים בפניהם בכל מקום. ובגלל זה אני זה שלא פתחתי להם. נתתי להם אפשרות להיות כמו כל אחד אחר, לא הפליתי, לא העדפה מתקנת, או אפליה מתקנת. פשוט היה יום לח"י, טיפלתי ביום לח"י. היה אצ"ל, טיפלתי ביום אצ"ל, בלי חשבון, לא אכפתי. אחרי השריפה ביערות הכרמל, שהעלתה לי את הסעיף, עלה לי רעיון, באתי מפקד גלי צה"ל ואמרתי לו, אני מציע לעשות שירותרום לעצים. כלומר, אנחנו נפנה לציבור, נשרפו אלפי עצים. נפנה לציבור ונעשה שירותרום שיתרמו כסף כדי שנוכל לטעת את העצים מחדש. הרעיון נראה לו. דיברתי עם הקרן הקיימת, קפצו על המציאה. דיברתי עם ידיעות אחרונות, כי רציתי גם ליווי של התקשורת הכתובה, וקיבלתי גם את ההסכמה שלהם. וניהלתי מבצע שידור. את השירותרום עשיתי 3-4 פעמים בגלי צה"ל ממילא, בלי קשר לזה. אז ידעתי מה זה שירותרום. אבל עשיתי את המבצע לעצים. קראו לזה מבצע עץ תחת עץ. ואספנו שם כסף שנשתילה של 1 מיליארד עצים. המון כסף, היישוב תרם. כלומר, הכעס של הציבור היה על השריפה של היערות, שתרמו כסף לקרן הקיימת כדי שיהיה להם כסף לקנות עצים. הרי זה כסף פיקטיבי, זה לא קונים אותם, כן? אבל תרמו המון כסף לעניין הזה, וזה מבצע שהייתי גאה עליו מאוד. אני חושב שבאיזשהו שלב, מתוך מה שאני שמעתי, הקמת המדינה, תקופת הילדות שלך בתקופת המדינה הייתה... המנדט, כן, ספר המנדט של המדינה. הוא היה מאוד משמעותי, והוא בעצם ליווה אותך כל חייך. כן. הוא ליווה אותי, והוא קיבל חיזוק נוסף בהמשך. ימי העוצר של הבריטים.
המרדפים ברחובות הכי מדביקי הכרוזים, ההוצאות להורג בתלייה שהעסיקו את היישוב היהודי של אז, והעסיקו אותנו בתור אזרחים. אתה קורא בעיתון, תלוי את זה, תלוי את וואי וכן הלאה. שלא לדבר על אחרי הסיפור של השואה שהייתה באירופה, שזה היה שבר שקשה להקל אותו. זה נתן לי את תחושת, זה מגיע לעניין של השליחות, את התחושה שצריך לקבץ אותנו, לחזק אותנו, לעשות את המקסימום. כלומר, אני יכול להגיד שהיסוד הלאומי ביהדות שלי התגבר בעקבות האירועים של הימים ההם. ואנחנו עם קטן, ומה שעברנו עכשיו כולנו יודעים. שיא של התחושה הזאת היה כאשר באחד מימי השואה יצא לי לשדר את מצעד החיים מפולין. גם שידור חי, גם 3 שעות. ובפולין הייתי משלחת של הכנסת, שביקרנו יחד. ועברנו ממקום למקום. עופר, מעולם לא בכיתי כל כך הרבה כמו באותם הימים שהייתי שם בפולין. עברנו ממחפורת של הוצאה להורג, ממחפורת של הוצאה להורג, מקרמטוריום לקרמטוריום. וראינו את המחסנים עם כל הנעליים, ואתה מכיר את הסברים. ועמדנו קבוצה של אנשים, אותם אני מכיר מהטלוויזיה, מהחדשות, חברי הכנסת, לא הייתי איש פוליטי. וענו כולנו ושרים התקווה, בכל מחפורת, בכל חדר משרפה, אתה שר עומד ושר התקווה. והתחושה של האפסות שהיינו נתונים באז, של כלום, מה היינו? מה היינו? כלום. אז הייתה לי אז הרגשה שקראתי אותה אחר כך, והיא הדהדה את מה שהרגשתי אז באמת בשטח. יצחק כצנלסון כתב פואמה, הפואמה על העם היהודי שנהרג, יצא בספריית פועלים. הייתה לו שם הרגשה שהעם היהודי נגמר. אין יותר עם יהודי. ותוסיף זה שאני רואה מה שראיתי במצעד החיים הזה. ואני ראיתי בתמונות שליוו, עשיתי איזה מצגות עם השנים וכן הלאה, את השלדים שעומדים את בגדי הפסים. אלה שזכו לצאת משם, לעמוד, להצטלם עוד בחיים. אני רואה אותם שם, בתמונה הזאת. ואני אומר, אלה הקימו מדינה. מי הקים את המדינה? אלה שהיו פה, ומאות אלפים שבאו אחר כך. אבל ברגע שהם היו, הרי המדינה שלא היה לה כלום, שקלטה אנשים והייתה צריכה לתת להם גג ולחם וספר ורופא. באו בהמוניהם בעלייה ההמונית ההיא של אתה יודע. ואתה מסתכל איך נראית הארץ הזאת. השלדים האלה זה הביטוי האמיתי שלנו כאנשים חיים, להתחיינה העצמות האלה. בן אדם, התחיינה העצמות, יחזקאל. העצמות האלה הקימו את המדינה. בדברים אלו אני מבקש לסיים את ההסכת עם דודו דיין. דודו דיין מתגורר ברמת גן ויש לו 5 ילדים ו11 נכדים. היום דודו דיין עוסק בכתיבה ומרצה בפני קהל.